אחד הנושאים הכי מרכזיים בחנוכה, שהוא ממש בעיניי כל החנוכה, כל המשמעות של חנוכה זה זה, נראה במבט ראשון זניח, אבל כשמתבוננים בו הוא ממש פלא. יש הבדל מהותי בין הגישה של נבוכדנצר וטיטוס, או צוררים אחרים שהיו לעם ישראל, נגיד כמו המן, שהם רצו להשמיד את עם ישראל, לבין מחשבה שהיא הרבה יותר גאונית, שבאה ואומרת, במקום שתחליף את תשמיד את עם ישראל, תחליף לא רק את הראש, ובזה אתה מנצח, אין לך צורך. זאת אומרת, אם אתה לוקח יהודי, במקום להרוג אותו, תעביר אותו איזשהו תהליך, והוא יהיה חייל שלך. ובאמת, מי שמכיר את יוון, במפה, יוון היא מדינה קטנטנה. ממש מדינה קטנטנה. איך היא הצליחה להיות אימפריה עולמית? בשיטה הזאת, אומרים של אלכסנדר המקדון היה המורה שקראו לו אריסטו. אחד מגדולי הוגי הדעות, חכמים, קראו לזה אז פילוסופים של יוון, שהוא אמר לו, אתה עכשיו לכבוש את העולם, אז במקום שאתה תשמיד כמו שעשו נגיד הרומאים, אתה תהפוך להם את הראש. בכל מקום שתבוא, אתה תשנה להם את הערכים, תשים להם מורים, תשים להם מערכת חינוך, וברגע שאתה משנה אותם, אתה הופך אותם להיות חלק מהתרבות ההלניסטית, חלק מהקדמה, וזה עבד. מה זאת אומרת? מדינות שלמות הפכו להיות פתאום אזרחי יוון. מי אמר שאני רומאי? אני חלק מהיוון הגדולה. מי אמר שאני סורי? מי אמר שאני שייך לאנטיוכיה? אני טורקיה. מי אמר? אני חלק מההצלחה הגדולה, מהיופי הגדול, מהכישרון הגדול, מהפיקחות, מהחוכמה, מהזה. מסתבר שאדם יכול להחליף זהות. וזה בדיוק המילה מתייוון. מה פירוש מתייוון? מתייוון זה לא אדם שאפיקורס או לא אפיקורס. מתייוון זה אדם שהוא עוטה על עצמו את הזהות היוונית. אני יווני. אז זה מתבטא בכמה דרכים. אחד מהם זה העובדה שהוא מחליף את השם שלו וקורא לעצמו את השם שם עם איזה סיומת של סמך בסוף, כמו שם יווני, מתלבש כמו יווני, משנה את התאריך לשנה שלו. כמו שכולנו יודעים, אחד מהגזרות של יוון הייתה על החודש, נכון? מה זה על החודש? באים לומר לעם ישראל, אתם לא, לוח השנה שלכם זה לוח השנה, אנחנו קובעים את סדר היום. סדר היום זה הלוח היום, אתה חי לפי, אתה חלק מנטמע בתוך התרבות היוונית. הם גילו מהר מאוד שזה הופך אותם פתאום לאומה עולמית. אם אתה עובד בשיטה הזאת, אז יוון שהייתה מדינה קטנה, בלעה את מקדוניה, אז היא הפכה להיות מדינה יותר גדולה. בלעה את טורקיה, מה שקוראים לה היום. אז היא פתאום הפכה להיות מדינה גדולה. וככה לאט לאט כולם משרתים את האידיאולוגיה הזאת. כן? במילים אחרות אפשר לכבוש את כל העולם באמצעות הדעת. זה היה החידוש של תרבות יוון. ולכן הם לא מנסים בכלל להשמיד את העם היהודי. ברור שפה ושם מי שלא מוכן ללכת להתיישר לפי הערכים שלהם, זה מה שהם עושים, אבל הם פשוט מחליפים את הדעת של הבן אדם. רק שהדעת של הבן אדם משתנה,
הוא יווני. ויש תיאור, אחד התיאורים המוזרים ביותר, תיאור שהיה בצבא של ניקנור. ניקנור היה אחד ממצביעי יוון. והוא מביא צבא להילחם ביהודה אחרי נס חנוכה, 3 שנים אחרי נס חנוכה, והצבא שלו הוא צבא שמורכב ברובו מיהודים מתייוונים. שוב אני אומר, בשונה מהרומאים שהשמידו את, נגיד, ביתה וטבחו 60 ריבו פה וכל מיני כמויות עצומות של אנשים וכל מיני מקומות שהם הלכו, ומילאו את הכנרת בדם, ומילאו, יש הרבה תיאורים על הרצחנות של רומא, הם לא עשו את זה בכלל. בכלל לא היה עניין שלהם. להפך, הם אמרו, למה? חבל, חבל לנו להרוג חיילים טובים. קח אותו, תהפוך אותו לחייל טוב. תהפוך אותו ליווני. עכשיו, אחד התיאורים שמופיע בספר מכבים, זה שהם פתחו ליד המקדש אצטדיון. פתחו שם אצטדיון. ועשו אותו כל כך יפה ומשכנע ומושך ומחלקים שם פופקורן וכו'. התוצאה הייתה שהכהנים במקום לעבוד במקדש היו הולכים לשחק באולימפיאדה שלהם. לראות משחקים, לראות תחרויות, תחרויות כאלה, תחרויות אחרות. המקדש אתה יכול בשלב הראשון של השתלטות יוון על, על ישראל, לא היה גזרות להעמיד צלם בהיכל. היה המקדש מתפקד הכל כרגיל. רק ליד המקדש הם העמידו משהו שמתחרה. מעניין יותר, מושך יותר, אטרקטיבי יותר, תחרותי יותר. ולאט לאט הכהנים זולגים מהמקדש, הולכים לגימנסיון הזה, ו... מתקיים בהם והשימותי את מקדשכם. המקדש הפך להיות שמם. יש תרבות חלופית, הרבה יותר אטרקטיבית. זו הדרך שבה יוון פשוט שאבה את הדעת מעם ישראל. מאוד מעציב, אפילו אולי קצת מעליב. אבל זה הסיפור, כן? ויש, אפשר למצוא בגמרא, לא פעם חכמים שיש להם שמות כמו שמות יוונים. זה כמובן לא הם נתנו לעצמת השמות, זה שמות שהם קיבלו על ידי ההורים שלהם, על ידי הסבים שלהם, שכנראה היו מתייוונים, ונתנו להם שמות מהסוג הזה. ואחר כך הם חזרו להיות לעמם ולארצם. אז זה דבר מאוד נכון מעציב. אבל מסתבר שהדבר הזה הוא גם מאוד עוצמתי. זאת אומרת, אם יש כלי כזה, יאללה, בוא נשתמש בו. בוא נשתמש בכלי הזה אנחנו. ומי זה הראשון שמשתמש בו? מתתיהו. מתתיהו הוא הראשון שמבין את הרעיון הזה. אם אתה מחליף לאנשים את הדעת, הם שלך. אז יש סיפור אחד שאני אומר לכם אותו עכשיו, שהוא ממש מאיר את חנוכה באור אחר לגמרי. זה סיפור ששמעתי אותו עוד מפרופסור באוניברסיטה העברית, עליו השלום, קראו לו קלאוזנר. הרצאה מדהימה, מרתקת, אבל פשוט מאירת עיניים. הוא מתאר ומספר ואומר, בזמן שמתחיל מרד החשמונאים, מלחמת החשמונאים. כמה אנשים בעולם מאמינים באל אחד וכמה עובדי אלילים? מישהו יכול להגיד? תחשבו. בזמן שמתחיל הקרב הראשון של מתתיהו, כמה עובדי אלילים בעולם וכמה מאמינים באל אחד? כמה מאמינים באל אחד? נצרות? באחוזים, לא יודע כמה, היה בעולם נגיד מיליארד אנשים, בסדר? אז נצרות לא קיימת. 80% עובדי אלילים.
80% הבדלים. אין נצרות, אין אסלאם. היוונים וגם הרומאים אחריהם היו עובדי אלילים, כן? מי עובד אלילים? מי מכיר בשם השם? רק היהודים. ביהודים מי עובד השם? רובם מתייוונים. זאת אומרת, מספר אנשים שמכירים בשם השם בתקופה ההיא, נער יספרם. נכון? יש קבוצה קטנה, יש אלה שברחו למערות שהם כידוע קילו את עצמם. כתוב שהיו הורגים זה בזה יותר מה שהיו הורגים בהם אויבים. הם לא רצו להילחם, מובן למה לא נלחמו, כי זה חסר סיכוי. מה, איך אתה יכול, יש לך בכלל סיכוי לעמוד מול אימפריה כל כך ענקית שכבשה את העולם. אף אומה לא עמדה בפניה. אז הם העדיפו לברוח למערות, אמרו שם אנחנו יכולים לחיות כמו שאנחנו רוצים. אבל בתוך המערות, כמו שכל אחד מבין, המערות זה לא דרך מקום לפרוח, זה מקום לחילוי, למיטה איטית, כן? לאט לאט הם מחלים את עצמם, נגמר האוכל, נגמר המים, נגמר האוויר, נגמר זה. הגמרא אומרת, הרגו זה את זה במערות יותר ממה שהרגו בהם אויבים. זאת אומרת, זה היה הדבר העצה הכי גרועה שיכולה להיות. אז מה נשאר? נשאר מתתיהו בנב. כמה הם היו? 13 אנשים. 12 ילדים אלו מתתיהו, 13 אנשים. זהו, ככה זה מתחיל. מתתיהו אומר מי להשם אליי. נכון? מה הסיכוי שלו? לכאורה אפס, נכון? אז מה אתה מתחיל מלחמה? אבל מה מתתיהו? המלחמה היא מלחמת הדעת. אם אני מצליח עם הדעת שלי, אני כובש את העולם. ובוא נראה אם הוא הצליח או לא הצליח. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים שכשמתחילה מלחמת מתתיהו ובניו, מספר המאמינים באל אחד בעולם הוא מניין, נגיד, בסדר? אלף, לא יודע, מאה, כלום. הכי מעט שאפשר. אנחנו היום, בשנת תשע"ט, מסתכלים על העולם, כמה מאמינים באל אחד, וכמה עובדי אלילים יש. יש לנו בעולם, נגיד, 80% מאמינים באל אחד, אולי 20% עובדי אלילים, וגם הם ככה און-אוף כזה, נכון? זאת אומרת, הצליח מתתיהו לנצח את יוון בכוח, לא בכוח החרב, בכוח הדעת. הוא אומר, אם הדעת מנצחת, אתה לוקח בן אדם, אתה מחליף את דעתו למשהו מתוקן, אתה הולך וממשיך לעבוד. אין צורך שתשמיד אותו. די בעובדה שאתה בונה את דעתו מחדש. ברור? אז מתתיהו עשה מהפכה עולמית. אחר כך באה הנצרות, אחר כך באה האסלאם, אחר כך בתהליך אדיר של רומא הייתה אלילית, נכון? אירופה הייתה אלילית, כן? באו לתוכה היהודים בחורבן בית שני, כבשו אותם מבפנים, הוציאו מתוכה את האלילות, הפכו אותה לנצרות, שזה משהו ביניים, בין אלילות לבין יהדות. כן? זו תרכובת של אלילות ויהדות. כן? כל מיני דברים, כן? מצד אחד אמונה בין אחד, מצד אחד שילוש, מצד שני לא תעשה לחפש, מצד שני, כן? מצד שני אין שבת, יש יום ראשון. כל מיני דברים כאלה מורכבים. כן? מה שהעולם יכול היה להכיל באותה שעה. אבל יש את תהליך שבו הדעת מנצחת. עד כאן ברור? אבל איך הוא עשה את זה? איך, או, זה הפרק הבא. אבל קודם כל זה ברור שהדעת היא כלי נשק הכי חזק בעולם. אנחנו מבינים את זה? אין יותר חזק מדעת. אם אתה מנצח עם הדעת, כל הכלי נשק של האויב שלך, הם חיילים שלך.
יש לזה סיפור. סיפור מרתק. מספרים שלפני כ-200 שנה, הייתה מלחמה בין צרפת לגרמניה. וכמו שאתם כולנו יודעים, לפני 200 שנה לא היה נשק, לא היה טנקים, לא היה... כלי הנשק המרכזי בכל מלחמה היה סוסי הקרב. קשתות, רמחים, בליסטראות, אבל סוסי קרב היו כלי נשק מרכזי. והיו מאמנים את סוסי הקרב מילדות, כאילו מי רגע שהם נולדים, וחלק מהאימון זה שהסוס שומע נגיד תקיעה אחת, אז הוא הולך ימינה, שתיים, שמאלה, שלוש, קדימה, ארבע, אחורה, אין להם כל מיני סוגי תקיעות, כל תקיעה יש לה משמעות מסוימת. בקיצור, הצרפתים היה מכלאה מלאה סוסי קרב, ולילה לפני הקרב הגדול שהיה בין שתי המדינות, באים מרגלים גרמנים ופורצים את המכלאה, ואת כל הסוסים מוציאים החוצה. בבוקר הקרב מגיעים הצרפתים, אין להם אפילו סוס אחד. וסוס הקרב זה כמו שלקחת את הטנקים. איך אתה יוצא למלחמה באופן כזה? והם, טוב, מלחמה, אתה לא בוחר את השעה, יוצאים לשדה הקרב, רואים את כל הסוסים שלהם, נמצאים בצד השני. כל מה שהם גידלו, מה שהם טיפחו, מה שהם, הכל בצד שני. דרכתי לכם עם ידיים חשופות. קרב היה נראה לכאורה אבוד. ואז מספרים סופרי דברי הימים, יש שם אחד חכם, אומר להם, רק שנייה, יש לי פתרון. בואו אנחנו נשים את כל החיילים שלנו סביב המכלאה של הסוסים. והוא אומר, אני ברגע שאנחנו נעמוד כולנו שם, אני אתקע את התקיעה שהמשמעות שלה שהסוסים חוזרים למכלאה. כי הסוס שומע את זה, מיום שהוא אכל את חבלת השחת הראשונה שלו, את זה הוא יודע. כן? וככה הוא גדל, ואז ככה נסו, הוא עומד הבעל תוקע, תוקע את התקיעה הידועה, וכל אותם סוסים עם הרוכבים שלהם, הגרמנים, עם הנשק, עם הכל, רצים בטירוף לתוך המכלאה, והרוכבים שלהם הגרמנים מנסים לעצור אותם, והסוסים הצרפתים, מיום לידתם הם יודעים, וכך באמצעות הדעת הוא מצליח לשאוב חזרה ולנצח. זה סיפור, מה שנקרא מורשת קרב של הסוסים. אבל הרעיון ברור. זאת אומרת, אם אתה מצליח לשים את הדעת הנכונה או הלא נכונה, אתה יכול את הכל לעשות. אין בעולם נשק יותר חזק מדעת. הם משתמשים בזה גם היום. אתה יכול להפוך את צה"ל לנמושה. אם תושיב לו כל מיני הוגי דעות, שיסבירו לו שלהרוג את האויב זה אסור, וצריך רק לעשות מלחמה בעצימות נמוכה. אני אתן לכם דוגמאות מהמציאות. הפכת את המטוסים הכי חדשים, ואת הצבא הכי חזק, את הטנקים הכי משוכללים, ואת המרכבות, אתה יכול להפוך אותם לצבא חסר כוח. אם אתה רק מפנה את הראש של הטייס, או את הראש של המפקד, או את הראש של הקצין, או את הראש של הזה, הרסת, גמרת, צהל לא יכול לנצח. יש לו את הטנקים הכי חזקים, יש לו יכולת פעולה של אפס, או 50, או 70. הכל מאיפה הוא מתחיל? מהדעת. זאת אומרת, מלחמת חנוכה היא מלחמת דעת, או במילים אחרות, מלחמת חינוך. יש לזה בשורה אדירה. וזה גם פחד גדול, זה גם עליב מאוד, אבל יש לזה גם בשורה אדירה. אם זה הכלי, זה לא משנה אם אתה אחד, אם אתה מיליארד. אם הדעת שלך נכונה, אתה משפיע על מיליארד. פשוט, כן?
בדעת אין ערך לכמות, יש ערך רק לאיכות. אין ערך לכמות בדעת. בדעת גם אין ערך לשאלה אם אתה מתאבק עם שרירים של פלדה, בין אם אתה חלש. אין איזשהו משמעות. במלחמת הדעת אין ערך למספר ואין ערך לחוזק השרירים. יש ערך לדבר אחד. האם אתה מצליח לשכנע או לא. במלחמת ניקנור, מקרב ניקנור מה שנקרא, זו הייתה הדרך שבה יהודה מנצח את, את יוון, שזה משהו פלא. מה קרה בקרב ניקנור? קרב ניקנור, קודם כל מי זה היה ניקנור? ניקנור היה שר צבא של דימיטריוס, שהיה אחד מהמלכים אחרי שיהודה מטהר את ירושלים. ומדליקים את המנורה, את הנרות במנורה, כן? אחרי שמתארים את ירושלים ונס חנוכה המפורסם, כן? ירושלים ננטשת על ידי יהודה, זאת אומרת, נשארים שם יהודים, אבל צבא יהודה המכבי עוזב את ירושלים, כי הרומאים, היוונים מגיעים שם בכוח גדול, הוא הולך להרי ירושלים, טקטיקה, הם מעט, עדיין מתי מעט, ואז ניקנור מגייס צבא אדיר מכל רחבי הממלכה היוונית, כן? שכולם הם כבר מתייוונים, סורים מתייוונים, יהודים מתייוונים, ערבים מתייוונים, רומאים מתייוונים, כל מיני אנשים שפתאום גיבשו לעצמם את הזהות היוונית. והם עכשיו חיילים בצבא של ניקנור. ניקנור בא עם צבא של מאות אלפי לוחמים. כמות עצומה, הצבא הסלובקי, הוא היה צבא מאוד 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 חכם. יש הרבה מחקרים על הדרך שהם היו עובדים, אבל אחת השיטות שלהם הייתה שהם היו יוצרים כמין חומה. מה זה חומה? זאת אומרת, יש חומה של חיילים עם מגינים, עם מגינים על הראש, אתה לא יכול בכלל לעבור אותם, כן? ויש יער של חניתות באורך, כן? כל שורה עם אורך, הכי חזקים, נמצאים נגיד בשורה החמישית, עם חניתות ארוכות. מי שמגיע לצבא היווני, נתקל ביער חניתות, ואחרי זה יער של מגינים, כמה שטירה חיצים אתה לא פוגע, כך הרבות אתה לא יכול להגיע, הוא מתקדם כאילו גוש כזה של חניתות ושל של מגילים. כל מי שהיה רואה אותו, רק רואה אותו, היה רק נופלת עליו ומטה בפחד. אין לך, זה מסה אדירה של, שאם זה בא בכמה קבוצות, מה אתה עושה? תסתער עם מה? עם נשק? עם חרב? עם חיצים? עם מה? עם סוסים? עם מה תסתער? כאילו, מכל הכיוונים, אתה רואה רק יער, כאילו, כיפוד כזה. חסר סיכוי. ובדרך כלל, כשהם מתקדמים, וגם הם מתקדמים ככה בימין שמאל, האדמה הייתה רועדת. תאר לעצמכם, עשרות אלפי אנשים, צועדים ימין שמאל, בום, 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 גמרנו. האדמה גם מספרת שהם היו, היה להם גם כן כל מיני תרגילי פחד. רוב האנשים שהם כבשו, כבשו אותם רק בפחד. זאת אומרת, היו מקישים את המגינים בתזמון כזה, פח, פח, תראו לעצמכם, גדוד כזה שלהם הולך, פתאום בום, כולם מקישים את המגינים, איזה רעש זה יוצר. הפחד הפסיכולוגי שהיה נופל על האנשים, היה גומר אותם. רוב המלחמות שלהם היו מלחמות כאלה. כאילו לא, אפילו לא היו צריכים בכלל להילחם. אבל את הסוד הזה מבין מתתיהו, שלמעשה מה שפה מחזיק את כל הצבא הזה, זה שהיא תודעה. אם אתה שובר את התודעה הזאת, ניצחת. בקרב ניקנור,
יהודה שובר את התודעה הזאת. כן? איך הוא שובר אותה? הוא מבין שיש בתוך צבא ניקנור 10% או 50% או לא יודע, אחוזים ניכרים של יהודים שמתייבנים. הוא אומר, אם אני מצליח לתפוס אותם, בתוך הצבא ניקנור, עם המדים היוונים שלהם, ועם הלבוש, השם היווני והתודעה היוונית, ואני מצליח לפרק אותם מתוכם, ניצחתי. אם אני מצליח לקחת את החלק השני בעם, אמרנו, יש את המתייבנים, שהם חלק, חלק מיוון כבר, ויש את אלה שהם כבר חלק מהמערות, מפחדים, כאילו אין סיכוי, הכל עבוד, אם אני מצליח לפנות להם את התודעה, גם ניצחתי. נכון? אז שאלת איך משנים את התודעה, זו שאלה בפני עצמה, אבל הוא משנה, הוא נגיע תכף לשאלה איך עושים את זה, יוצר שינוי תודעתי בתוך היהודים שנמצאים, בתוך המתייבנים. השינוי הוא, קודם כל ניצחנו את יוון כמה פעמים. זאת אומרת, מישהו שהולך עם צבא יוון, הוא לא בטוח מנצח, כמו שהיה עד היום. אלה שולחים יהודה, הם צריכים כל פעם לומר לעצמם, אפשר לנצח אותם. ניצחנו אותם כמה פעמים. ומי שקורא את ספר המכבים רואה שחלק מרכזי מכל המלחמה של יהודה זה החיזוק הרוחני שהוא נותן לחיילים שלו. כן? נותן להם את הכוח, נוסח בהם את האומץ, מחשל אותם, מגבש אותם, ואז כשהם מגיעים לקרב עם ניקנור, הם עושים מה שנקרא לוחמה פסיכולוגית. הם אומרים לעצמם, יש פה נגיד מיליון לוחמים, בסדר? אנחנו 5,000. כאילו מה הסיכוי? אפס, נכון? אבל הם אומרים, אנחנו הולכים על הראש של ניקנור. מזהים את המקום שניקנור נמצא, ובראש חץ מסתערים לכיוון ניקנור. שימו איזה מחיר בטח, כן? פורצים, מגיעים אליו והורגים אותו. לא רק הורגים אותו, תולים אותו על עץ, על מוד גבוה. ניקנור, מה זה קורה באותו רגע? ניצחת? לא. מה יצרת בצבא? בלבול פחד. פחד, בלבול. וואלה, אלה הרגו את ניקנור. הראשונים שמתפרקים זה היהודים, בתוכם. כאילו, מה? אנחנו עם המפסידים, אנחנו זה, עכשיו זה כבר, תקחו בחשבון שמדובר אחרי נס חנוכה. את אחרי שכבר הם חוו כמה, העם היהודי כבר חווה כמה ניצחונות. הם הראשונים שבורחים. יש תיאור בספרים החיצוניים, שאומר שהיה קצת מרד בתוך מחנה ניקנור, היהודים שבתוכו, נשמע זוי, אבל זה משהו מרתק. היהודים שהמתייבנים שבתוך מחנה ניקנור אמרו, אנחנו רוצים לשמור שבת. כאילו, הם חלק מזה, אבל פתאום הטעם של החמין, פתאום זה מה שמשך אותם, כן? פתאום הם נזכרו, פתאום הם אמרו, מה אני אלחם האחים שלי? פתאום נחת להם משהו בדעת, שוב, בדעת. הם מתחילים לברוח, כל צבא ניקנור מתפרק, כן? ואז יהודה תוקע בשופרות, כנראה זה היה חלק מהארגון, כל היהודים שהיו במערות, יוצאים מהמערות, כאילו הופכים את הדעת מפחד לאומץ, כן? יוצאים מהמערות, ומסתערים על מחנה ניקנור, לא נותר בהם אחד. גם אחרי הנס היו מלחמות? מה? גם, ודאי. גם אחרי הנס היו מלחמות קשות, שבחלק מהם נהרג יהודה, בחלק מהם נהרג אלעזר, בחלק נהרג יונתן, אחרי הנס היו מלחמות, כן, בטח. מה כתוב בספר המכבים אבל? כן. הסיפור ברור, אתם מבינים את העיקרון? שהמלחמה הייתה מלחמה תודעתית. קוראים לזה מלחמה פסיכולוגית, זה הרבה יותר מלחמה פסיכולוגית. זה, הארי קורא לזה,
גאולת הדעת או גלות הדעת. דוגמה לסיפור הזה יש אצל דוד. דוד הוא הראשון שעושה את המלחמה הזאת. אני אקרא לכם סיפור שכולכם מכירים, אבל תראו את זה בפנים, זה ממש מדהים. זה הסיפור של דוד וגוליית. כן? למה הסיפור הזה כל כך משמעותי? כי בואו נקרא כמה פסוקים ותראו את הפלא הזה. כן? הנה נקרא. שמואל א', פרק י"ז. ויאספו פלישתים את מחנה למלחמה, ויאספו סוכו אשר ליהודה וכו'. ואז בא גוליית, מטיל פחד, כן? וכובע נחושת על ראשו, בשריון קסקסים על לבוש, ומשקל השריון 5,000 שקלים נחושת, מה זה משנה? זה אותו, אתם זוכרים את הסיפור של היוונים, איך הם היו מגיעים, כן, עם השריון והקסקסים וכו'. גם הוא, ומצחת נחושת על רגליו, מה התיאור, מה התיאור הזה? שהפסוק מתאר. וכידון נחושת בין כתפיו, ועץ חניתו כמנור אורגים, זאת אומרת, החנית היא ממש כמו, לא חתיכת עץ מטאטא, אלא קרש קרש כמנור אורגים, כן? ולהבת חיתו 6,000 שקלים ברזל, נושא הצינה הולך לפניו, ויעמוד ויקרא על מערכות ישראל, ואומר, למה תצאו לאורך מלחמה? בואו תלחמו. כאילו הוא מתחיל להציע, תנו לנו איש לי, וישמע שאול וכל ישראל דברי הפלישתי האלה, ויחתו, ויראו מאוד, מפחדים מאוד, כן? אני קצת מדלג, דוד מביא את האוכל לאחים שלו, והנה איש הביניים עולה, גוליית שמו, וכולם נסים מפניו, וכל איש ישראל קירותם את איש את האיש, וינוסו מפניו, ויראו מאוד. עם ישראל רועד מפחד, ויחתו, ויראו מאוד. אני קצת מדלג, ודוד אומר, מי האיש הזה? מי זה? מי הפלישתי הרל הזה כחרף מערכות אלוהים חיים? כן, אני מדלג, ואז דוד אומר, אני הולך. אומר לו שאול, אתה לא יכול, אתה נער אתה, והוא איש מלחמה מנעוריו, אין לך סיכוי. אין לך סיכוי. אומר דוד, יש לי סיכוי. הצלתי את הערב את הדור, ואז הוא מביא לו מדים. כובע נחושת, שריון וחרב. אמר לו דוד, אני לא, זה לא מתאים לי. לא, לא רגיל בזה. אני רק אשאל רק רגע שאלה פשוטה. אם מישהו יבוא אליי, יגיד לי, תשמע, אני יוצא קטע למלחמה, אם בגבול עזה, או בגבול לבנון, יש לי אפשרות לקחת M16, ויש לי אפשרות לקחת רוגדקה, וחץ בקשת. מה אני הולך ללחם? מה אני אגיד לו? מה אני אגיד לו? רב, מה אגיד לו? רובה, טנק, M16, או חץ וקשת. אתה לא עושה משחקים עם חיים, אדוני. מכל הכבודך, לא עושה משחקים עם חיים. דוד הוא לא ילד. מה אתה לוקח? אתה אומר, לא, אני לא רוצה שריון, לא רוצה, לא. מה, כאילו, למה? הוא מבין שהמלחמה היא לא מלחמה של נשק, היא מלחמה תודעתית. הוא רואה שהעם מפחד. באמת אין לו שום סיבה לפחד לעם. איך אני יודע שהעם אין סיבה לפחד? כי מה קורה דקה אחרי שדוד מוריד את הראש של גוליית? מאזן הכוחות ישתנה? מאזן הכוחות ישתנה? לא. אותו מאזן כוחות. אבל מה קורה דקה אחרי שמוריד את הראש? הנה, נקרא את הפסוק. הוא מקדל אותו, אתם מכירים את כל הסיפור. הוא רץ, הוא קורט את ראשו אחרי שהוא הורג אותו, הכל ברור.
ויראו הפלישתים כי מת גיבורם, וינוסו. ויקומו אנשי ישראל ויהודה ויריעו. מה זה ויריעו? מה שאתם מבינים? וירדפו את הפלישתים עד בורחה גיא ועד שערי עקרון, ויפלו חללי פלישתים בדרך שעריים ועד גד ועד עקרון. וישובו בני ישראל מדלוק אחרי הפלישתים, וישסו את מחניהם, כאילו שדדו את כל השבוע, לקחו שלל את כל המחנה, ואז מביאים את ראש הפלישתי לירושלים. ויקח דוד את ראש הפלישתי ויביא לירושלים, ואת כלב ושם בו עלו. שמה לקחים את ראש הפלישתי? מה, נתעלות בגופות? זה מאוד מזכיר את מה שעשו לניקנור. זה מלחמת תודעה. באמת, עם ישראל יותר חזק מהפלישתים. הראיה, הם ניצחו אותם במלחמה. נכון? מה היה חסר? אלה הם תודעה כוזבת של פחדנות. מה דוד עושה? אם דוד היה מנצח אותם עם שריון, הוא לא שינה את התודעה, הוא אומר אליהם, אתה לא מנצח, אתה יכול לנצח בכוח, אתה צריך לפנות, ברגע שתחליף להם את הדעת, שאפשר לנצח גם בלי שיש לך חרב, שאתה חזק, שאלוקים איתך, באותו רגע עם ישראל מסתער כמו אריה, והפלישתים בוכים כמו עכברים. זה בדיוק מה שקרה במחנה ניקנור. יהודה עושה בדיוק כמו שדוד עושה. אומר, ברגע שעם ישראל פחדן, מנצחים אותו. ברגע שעם ישראל אריה, הוא מנצח. אני צריך להפוך אותו מעכבר לאריה. זו התשובה לשאלה ששאלת. אתה צריך לגוע בנשמה, בדעת, ניצחת. הנה. הם לא האמינו שאפשר. לא, יותר מזה נראה לי, הם לא האמינו ש... לא נראה לי הרגישו שהשם איתם. נכון. הם בנפש לא, באותה שעה, אני אקח את מלחמת דוד ודוד וגוליית, העם מפחד. הוא מפחד מהגוליית הזה, בסדר? יצרו לו איזשהו בובה כזאת, בסדר? שכאילו הוא בלתי מנוצח, והפחד הורג אותם. הם בורחים כל פעם. כשדם בורח, גמרנו. הפחד הורג אותם. המצרים, הפלישתים ניצחו. באמצעות הפחד. ברגע שהוא שובר את הפחד, את בובת הפחד, הוא ניצח אותה, הוא גם קורט את ראשה, הוא גם לוקח את הראש לירושלים. שברת את בובת הפחד, נקבת בסיכה את הבלון, כן? נפץ הבלון, מה קורה לישראלי באותה שעה? הוא עומד, רואה את הבלון מתנפץ, עובר לו איזה תהליך פנימי עכשיו. רגע, מה, עבדו עליי? הנער הזה, כן, הוא מנצח את ה... וואו, אפשר, אז מה אני מפחד? נכון? והפלישתי מה קולט? וואו, נתגלה הסוד שלנו. בשנייה, הדעת שם מתהפכת, הדעת פה מתהפכת. הדעת מתהפכת, ניצחת. וזה מה שצריך כעת לעשות. גם פנימה בתוכנו, וגם החוצה מול העולם. זה הדרך המנצחת. עם ישראל לא צריך להיות מיליארד בשביל לנצח את העולם. מספיק עם קטן. עם קטן שהולך, מכוון את החץ למקום הנכון. המלחמה היא מלחמה תודעתית. הגאולה היא גאולת הדעת, והגלות היא גלות הדעת. מאוד פשוט, נכון? הכמות, כן, אבל... נגיד כל הלאטה, כל הלאטה, כמות, זה עניין לנו רק כמותי, כל הלאטה שמצטרפים... יש לה כמות משקל, אבל ההדגשה על הניסים זה מסרת הגיבורים ביד חלשים,
מרבים ליד מעטים, מורשיים ביד צדיקים, מוטמיעים ביד טהורים, וזדים... ההדגשה היא שהם היו חלשים. שהיו חלשים, שהיו מעטים. כן? אפשר גם להצליח בכמות. אבל פה, בסיפור של דוד וגוליאת, הם לא ניצחו בכוח הכמות, כי הכמות כבר הייתה. היה להם את הכוח לנצח. היה להם איזה בג במחשבה. תקלה, משהו במחשבה הייתה מקולקל. תיקנת אותו, ניצחת. איך ניצחו בתש"ח פה, היהודים את הערבים? באותו דבר. זה רק במלחמת תודעה. זה משהו רוחני, קדוש הקדוש הוא המם. אבל אלוקים שרף אותם, הוריד להם אש מהשמיים. מה הוא עשה? נכניס להם פחד בראש. להבדיל, איך היינו בגלות? בגלות עם ישראל היה עם עם פחד בראש. זה פסוק מפורש בספר ויקרא, בכללות. איך הפסוק אומר? שכשעם ישראל נמצא בגלות, הם פשוט מפחדים. מיד נמצא לכם את המקום, לצערי, לא מוצא. ונשארים בכם, והבאתי מורך בלבבם בארצות אויביהם, ורדף אותם כל עלי נידף, ונסו מנוסת חרב ונפלו ואין רודף. וכשלו איש באחיו כמפני חרב ורודף עין. ולא תהיה להם תקומה, לא תהיה לכם תקומה לפני אויביכם. זאת אומרת, מה קרה בגלות? בגלות. היינו עם עם מורך. יכול להיות הגיבור הכי גדול, עם מורך בלבבו, הוא לא שווה כלום. אני ראיתי בצבא כמה פעמים. אנשים שם הר אדם, הר אדם. כאילו מבחינת גובה וחוזק וכל יד זה כמו גזע, כן? עם פחד הם לא שווים כלום, כלום, פשוט כלום, כלום, שום דבר. אתה רואה לפעמים מישהו רזה, צמוק, אז רוח, זה לא יאומן. ראיתי את זה בחוש, לא, כאילו, זה דבר ידוע, זה לא החידוש שאמרתי לכם. הניצחון בחנוכה, והכישלון שהיה לפני חנוכה, זה הכל שם. זה גם אומר, איך תהיה הגאולה? יש בעולם 7.5 מיליארד אנשים, ואנחנו בקושי 10 מיליון. 6.5 מיליון. זה לא כוח. זה חשוב כוח, אבל זה לא הכוח. זה הדעת. תגיד דבר אמיתי, את העולם קנית. אמת מנצח את הכל. זה בדיוק הסיפור של מעט מן האור, זה לא משנה כמה. אם זה אור, זה דוחה את החושך, דוחה הרבה מן החושך. ובאמת, כל חנוכה היא באה ללמד איתנו את הסוד הזה, שבתחלה יוון משתמשת בו, אחר כך אנחנו משתמשים בו. בתחלה הם נצחים אותנו בכוח הזה, אחר כך אנחנו נצחים אותם בכוח הזה. יש, זה זמני, ברור. הנה, יוון, היא באה עם אלילות. אבל אלילות צבעונית, יפה, עם כל מיני דברים חיצוניים שמראים את היופי החיצוני שלה. מבחוץ היא מאוד יפה, גם הנצרות מבחוץ היא מאוד יפה. כל מי שראה פעם כנסייה, רואה את מיטב האומנים של אירופה היו מושקעים בכנסיות, מיטב הנגנים היו מושקעים בכנסיות, מיטב הכלים החיצוניים היו מושקעים שם. אבל מה חינכו שם? בסוף, לדבר שהוא דת של דמים, של שחרור דמים. בסוף, הם השתמשו בכלים האלה, אבל לכיוון, יש סיפור בגמרא,
שהוא מתאר את זה בצורה קצת זוועתית, אבל מאוד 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 מאפיינת. אחד מעשרה הרוגי מלכות היה רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול. הגמרא אומרת שהוא היה אחד מעשרה האנשים היפים בעולם. כן? מה שהיה מאיר פנים, זה תניה, אמר רבי ישמעאל, מפורסם, נכון? הוא היה אחד מעשרה הרוגי מלכות, וגם מספרת שבשעה שהוא גזרו עליו הרומאים להריגה, אז רואה בת הכסר את הבן אדם הזה, רואה יופי כזה שאין אין, אין כמוהו, אין כמוהו בעולם. אז היא אומרת לאבא שלה, חבל להרוג את הבן אדם הזה. אמרה, אין מה לעשות. החלטנו. היא אומרת, תרבות היופי, וואלה, יש ציור כזה יפה, תמונה כל כך יפה, חבל לשרוף אותה. בוא ניקח את האופי הזה. אז היא אומרת, טוב, בוא נשמר את הפולחץ הזה שנקרא רבי ישמעאל בן אלישע, והם מקלפים את אור פניו. הגמרא אומרת שכשהם מקלפים את אור פניו, זה כואב. אנחנו רוצים שזה יישמר יפה, אז מקלפים אותו בעודו חי. והוא צועק. אז מה יש פה? יש פה אכזריות מטורפת, נכון? אכזריות שאין כדוגמתה. זה הסיפור. הגמרא אומרת שהוא צעק, העולם נחרד. אבל זה לא משנה להם. למה לא משנה להם? כי לא מעניין אותם צדק, לא מעניין אותם כאב של בן אדם. לא מעניין אותם אכזריות, לא מעניין אותם גזל, לא מעניין אותם רצח. מעניין אותם הנראות. אז הם שובים את הנראות של רבי ישמעאל בן אלישע. לוקחים אותה. אז קחו זה כמשל וגם כנמשל. הם לוקחים את היופי החיצוני בלי היושר הפנימי. זה הנצרות. עדיין מצליחים לשכנע המון אנשים. יש שני שלבים. יש שלב של מלחמה מבפנים. שאתה אומר, בוא נציב את הערכים מול הערכים. תבחר. וזה, כל אורך הגלות זה מה שעשינו. אמרנו אנשים, אתה רוצה לבחור בדת היפה הזאת שנראית יפה והיא רקובה מבפנים? וזה החזיק מעמד. במשפט הזה ניצחנו. מה זאת אומרת? היו כאלה שנשאבו לנצרות, אבל עם ישראל לא נשאב לנצרות. עמד בניסיון, ניסיונות מטורפים. מהאמירה הזאת, יש לך משהו מצועצע מבחוץ, רקוב מבפנים. החזרים מבפנים, אתה רוצה את זה? אתה רוצה להצטרף לעם הזה? בפועל ככה, וזה לא, אבל מזה אתה יכול לשמור על עצמך. אתה לא יכול להשפיע. מתי אתה יכול להשפיע? כשאתה חוזר לרבי ישמעאל בן אלישע, שיש לו גם תוכן פנימי וגם יופי חיצוני. זה בית מקדש, הוא נויו של עולם. אנשים באים לירושלים, של מה הם באים? ראית איזה בית יפה יש בירושלים? אז הוא הכי יפה. מי שלא ראה את היופי, לא ראה יופי. אנשים באים לראות את היופי. החיצוני. לראות את אור פניו של רבי ישמעאל בן אלישע, מישהו מהצאצאים שלו. באים לראות את הדברים החיצוניים, ובסוף נשבים בקסם הפנימי. לא צריך כמות של זה. צריך איכות. אבל זה גאולה, זה גלות. שני מהלכים שונים. אבל שני המהלכים נועדו בסוף התמודדות של דעת. היום, הנה, כל הקרן החדשה לישראל מנסה לשבור את סל דרך הדעת, דרך כל מיני קורסים שנותנים לחיילים, ולאט לאט הם הופכים אותם לנמושות. אז הם מצליחים, והמלחמה כנגד, מנצחת אותם. יש הרי מאבק על הדעת היום. היום מי שמוביל את הצבא זה אנשים שלמדו בישיבות, אז הם מנצחים את הדעת הכוזבת. לכן צה"ל מנצח. אילולא היו בחורי ישיבה, שנמדו בבתי מדרש, נמצאים היום בעמדות פיקוד, צהל היה קורס. כן. זה גם לא רק עניין של רק צהל, זה גם עניין של כל העם. נכון. נגיד טרור, זה בדיוק מה שהוא עושה, הוא מפחיד את העם, אנחנו לא מאמינים, כי
אמת? זה מה שקורה, וגם אחד המנהיגים של ישראל, משהו כזה, הוא אמר שהדרך להשמיד את העם היהודי זה לא רק להילחם בהם, כאילו, לא רק להרוג אותם, אלא להפריד אותם, כאילו, ברור, ברור לחלוטין, זה מי שחכם מבין שהדרך לנצח, ניסו לנצח אותנו בכלים צבאיים, לא הצליחו. זה כמו הסיפור למשל של בלק ובלעם. אחרי שישראל מנצחת את סיחון ואת אוג, שהם האלופים הכי חזקים, אז מה המלחמה? בלק. איך הוא מנסה לשבור אותם? דרך הפיתוי, דרך העריות. הוא מפרק אותם מהדעת שלהם, והוא מנצח, מצליח להרוג 24 אלף יהודים. אם לא פנחס, שעוצר את ה... שוב, מה פנחס עוצר? הוא אחד. הוא עוצר את הסחף. והוא אחד. שוב, אותו, אגב, אותו סיפור. הוא לוקח רומח, מניף את זמרי באוויר, נכון? הוא כמו דוד, כמו... יהודה המכבי, מניף אותו באוויר, עוצר את המשבר התודעתי, הפסיכולוגי, כן? ואז הוא מטה את הקו חזרה. הוא אומר, תראו מה קרה. תראו לאיפה הגענו. פתאום העם מתעשת. נעצר. ברור, ברור, ברור. זה מלחמה, מלחמה ש... בפועל היום רוב העם בריא. אלא מה? הוא מפחד לומר את דעתו. זה המציאות. רוב העם בריא, מפחד לומר את דעתו כי זה לא נשמע טוב וזה לא מתקבל וזה נשמע חשוך ופרמיטיבי וכו'. מה אתה צריך לעשות? להניף רומח. לא עם גבייה, אבל לומר מי להשם אליי. פתאום אנשים אומרים, וואו, אנחנו איתך, אתה צודק. רגע שאתה, הדעת, האומץ, הגבורה, היא גורמת לאנשים שהיו קודם איתך מלפנים, בחוץ עם אחרים, להתהפך ולהיות איתך לגמרי. אבל צריך לזכור, מתתיהו ניצח. מתתיהו ניצח, היום אחרי 2300 שנה, אפשר לומר את זה בביטחון ברור, מתתיהו ניצח. ואנחנו צאצאיו צריכים להמשיך לנצח. שיהיה לכם חנוכה שמח.